במזמור שלנו, מזמור י' דוד פותח את המזמור למנצח לדוד, אמר נבל בליבו אין אלוהים. והוא מתחיל לתאר את ההשחתה ואת הנבזות, את הרשעות של הנבל שהוא פועל כנגדו וכנגד בכלל עם השם, כמו שמתואר במשך המזמור. צריך קצת להתבונן בביטוי הזה, נבל. מה זה הנבל הזה? קודם כל, רואים שנבל, אמר נבל בליבו אין אלוהים, קודם כל הוא נבל. עוד לפני שהוא אומר אין אלוהים, הנבל אומר בליבו אין אלוהים. זה לא מתחיל שקודם כל הוא חושב שאין אלוהים ואז הוא נהיה נבל. אלא זה, המציאות הזאת שהוא נבל, היא זאת שגורמת לו להגיד אין אלוהים. מתחיל מזה שהוא נבל. מה זה נבל? מה זה הביטוי הזה נבל? נבל, זה משון כמו נבילה, כמו נבלה. זה בעצם חוסר חיות מוחלט. חוסר חיות פנימית מוחלטת. הנבל הזה יכול להיות שהוא התנהג בעולם, כאילו שיש לו הרבה מאוד דברים שהוא עושה ופועל וזה. אבל בעצם הנקודה הפנימית שלו, נקודת החיות שלו, הנקודה הנשמתית שלו, היא מחוקה לגמרי. נקודת החיות, אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, המקום הזה אצלו מת. כמו נבלה, שבעצם אין החיות, יכול להיות שור גדול ועצום, שפגר, עם ממדים מאוד גדולים, אבל אין לו את החיות, נפשו איננה. לכל אדם יש לו נשמה אלוקית. נשמה אלוקית. אתם הדבקים בהשם לוקחים, חיים כולכם, יש לו נשמה, היא החיות שלו, בפעם הבאה נשמת חיים. הנשמה היא נקודת החיים האמיתית של האדם. ואדם יכול לבחור להתכחש לחיים האלה. להמית, חס וחלילה, את נקודת החיים הזאת. ואז הוא יכול להמשיך לפעול ולעשות. אבל בעצם, הנקודת החיות האמיתית שלו, מתה. אז הוא חי, חיים, אבל חיים מזויפים. כל החיים שלו חיים מזויפים כבר. זה חיים כבר כמו שיש צמח, שהוא מונשם וזה, אבל בעצם נקודת החיות שלו, זה כבר, כל ההפעלה שלו היא כבר הפעלה אחרת, זה לא הפעלה שעצמית לו. כך מעין זה, יש איזשהו סוג של המתה של נקודת החיות האמיתית של אדם. אדם כאילו חי. הוא חי את החיים, אבל בחיצוניות בעצם מתכחש לגמרי לנקודת החיים האמיתית שלו, לנשמת חיים שבא מהשם יתברך. זה נבל. שנבל אצלו, נבל, וכמו פרח שנובל, החיות האלוקית שקיימת בקרבו. וכשזאת המציאות שלו, כשאדם משבית, כשאדם ממית את הנקודה הזאת בקרבו, אז ממילא הוא כבר מגיע כבר לכל מיני מסקנות, אז ממילא כבר גם אומר שאין אלוהים, והשחיתו והתאיבו עלילה, אין עושה טוב, הוא כבר עושה כבר כל מיני דברים, כי כבר מה שמנהל אותו, מה שכבר מפעיל אותו, מה שגורם לו לעשות ככה או ככה, זה כבר לא הנקודה האלוקית שבקרבו. זה כבר כל מיני רצונות ואינטרסים וצרכים כאלה וכאלה וכאלה, ובעצם האדם מבפנים, המית את עצמו. לצערנו הרב, יכול להיות מצב שבו אדם את כל החיים שלו ככה יחיה. יחיה את כל החיים שלו במנותק לגמרי מהנשמה שבקרבו. הנשמה שלו, שהיא באמת נקודת החיות שלו, היא בכלל לא תחיה אותו. אלא מה שיפעיל אותו ואת כל החיים הוא ינהל על פי כל מיני דברים כאלה ואחרים חיצוניים וזה, שבעצם הם מנותקים לגמרי מנקודת החיות האמיתית שלו. צריך לדעת שנקודת הבחירה הכי עמוקה של האדם זה לבחור בחיים. בחיים האלה. אנחנו יודעים, הפסוק אומר, הנה נתתי לכם את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אז מה בעצם כתוב? אני נותן לך את הטוב, נותן לך את הרע. היינו יכולים באופן כאילו פשוט להבין שנותנים לך את הטוב, נותנים לך את הרע, נותנים לך את המוות ואת החיים, שזה כמו כאילו כביכול המקל והגזר. מקל והגזר, אם תעשה טוב, תקבל גזר, כמו שאומרים. אם תעשה רע, תקבל
מקל, החיים והמוות. ואז אומרים לך, הוא בחרתה בחיים. זה כאילו שנגיד לך, תשמע, תעשה ככה, תתנהג יפה, תבחר בגזר. לכאורה הגזר הוא לא הבחירה עצמה. לכאורה הגזר הוא רק השכר שמקבלים על מה שבחרתי בטוב. אז הוא חייצר להגיד, אתה יודע איך הם נחים את הטוב ואת המוות ורע, הוא בחרתה בטוב, זה עיקר הבחירה. יש לך בחירה בין טוב לרע, תבחר בטוב. התורה אומרת, תבחר בחיים. החיים זה לכאורה רק השכר על הטוב. זה רק הגזר. אז מה, אז צריך להגיד, הוא בחרתה בטוב, לא בחרתה בחיים שזה כביכול הגזר. שזה כאילו השכר שמקבלים על זה שבוחרים בטוב. אז התורה מגלה לנו פה נקודה מאוד עמוקה, מאוד חשובה, שבעומק הבחירה של האדם זה אם לבחור בחיים או במוות. זה לא גזר ומקל. החיים זאת מהות הבחירה. אני בוחר לחיות או שאני בוחר למות. אדם יכול לבחור למות, זה נשמע אבסורד, מה איך יכול? מי ירצה לבחור למות? כולם רוצים לחיות? לא. כי השאלה היא מה זה חיים? מה זה חיים? אדם לדוגמה שבוחר לקחת סמים, אז הוא בוחר לקחת משהו שבעצם נותן לו אשליה של חיים. נותן לו בעצם איזה משהו שהוא כאילו, הוא כאילו חי, אבל זה לא חיים אמיתיים. נותן לו כאילו שהוא שוגה בכל מיני אשליות או בכל מיני דברים כאלה. זאת בחירה. אדם בוחר לחיות לפעמים בדמיונות, לחיות בחיים, במציאות שהיא לא חיים, שהיא מציאות שהיא כביכול חיים, בדמיונות של החיים, בדמיון שהוא לא החיים. לפעמים אדם בורח מהחיים. אדם בוחר לברוח מהחיים, לחיות חיים שהם בעצם הם חיי מוות. הוא יכול לתפקד, לעשות כל מיני דברים, אבל זה לא לבחור בחיים. כביכול, יש כזה ביטוי, הוא עושה חיים. איזה חיים? זה לא החיים האמיתיים, זה חיים מדומים. הוא עושה כביכול חיים, כמו הסמים האלה, זה כביכול. השאלה אם אני חי או אני כביכול חי. זאת הבחירה העמוקה. זאת הבחירה האמיתית. והתורה מגלה לנו, שלא תחשוב שבעצם אני אומרת לך, תבחר בטוב ותהיה מסכן. לא, לבחור בטוב זה לחיות באמת. לבחור ברע זה בעצם לבחור במיטה. הנבל בוחר בחיים שהם כביכול חיים. עכשיו, מה דוד מעמיד מול זה? אם זה האויב שלו, אם זה מה שמאפיין את האויב שלו, אז מה נקודת ההתחזקות אל מול האויב הזה? נקודת ההתחזקות אל מול האויב זה לחיות כמה שיותר את החיים. להיות כמה שיותר מחובר לחיים האמיתיים. דוד, הנקודה המיוחדת אצלו, שהוא היה חי באופן מאוד ברור ומאוד מובהק, ומאוד היה לו תודעה מאוד עמוקה וחזקה, שלחיות באמת, זה רק שאני דבוק בקדוש ברוך הוא. זה אחריות האמיתית. אם אני פועל ועושה ככה ועושה ככה ועושה ככה, אני פועל את מה שאני באמת. אני פועל את מה שאני באמת. לפעול את מה שאני, זה בסופו של דבר החיים האמיתיים. כי לפעול ואולי להצליח, אבל לא במה שאני, אז מה? אז הצלחתי, עשיתי ככה ועשיתי ככה, אבל זה לא אני. השאלה אם זה אני או לא אני. לפעמים העני הזה, הוא צריך להתמודד ככה ולהתמודד ככה ולא תמיד קל לו, אבל זה אני. זה אני פועל, אני. אני שהוא העין, כן? שהוא בעצם, זה הקדוש ברוך הוא, שעומד בעצם ומחיה אותי כל הזמן. הנשמה שבקרבנו היא הדבר החשוב ביותר שיש לנו. זה הכוח האלוקי שבתוכנו, זה הנשמת חיים הזאת, שככל שאנחנו יותר ניתן לה, לבוא לידי ביטוי ולהפעיל אותנו, אז באמת נחיה באמת. באמת נחיה. החיים שלנו יהיו חיים אמיתיים, חיים עוצמתיים, חיים שאדם, כל מה שהוא פועל ועושה ואומר, הכל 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 זה מכוון לנקודה הפנימית שלו, הוא לא מנותק. כל כך קל לבחור בחיים המדומים, ובעצם להיות מנותק ממה שאני באמת. אני מפסיד את עצמי. זה לא רק שאני מפסיד איזושהי הנאה כזו או אחרת,
אני מפסיד את עצמי, כי מה שאני באמת, בעומק שלי, בנקודה החפלים הזה נשמתי, נשמתי, יש לי נשמה אלוקית. שימו לב אל הנשמה, שיר נפלא מאוד, שימו לב אל הנשמה, לשם שבו והחלמה, מהירה כאור החמה. יש לה אור כזה עצום לנשמה. יש לה, אם אדם מחובר לעצמו, אם אדם באמת מוכן לחיות על פי נשמתו, להיות בחיבור פנימי לנשמה שבקרבו, זה החיים הכי מאושרים, הכי שמחים. זה בעצם עיקר החיים שלו, כי ויבח בפיו נשמת חיים, פרושו של דבר שנקודת החיים שלך זה הנשמה שלך. אז אם אתה צמוד אליה, אם אתה נותן לה לנהל אותך, הנשמה שלך היא זאת שמנהלת אותך, אז אתה חי באמת. וצריך להבין שזה נוגע ממש לאורך ולרוחב, לכל מה שאנחנו פועלים ועושים בעולם, ההסתכלות הזאת, הזווית הראייה הזאת, האם אני מנסה להקשיב לנשמה, לשים לב לנשמה ולחיות על פי הנשמה שלי, או שאני חי ומנותק ממנה. זה משנה את כל החיים, המציאות הזאת. למשל, זה נוגע כבר בחינוך. כשאני רוצה לחנך, למשל, ילדים, נוער, או אנשים אפילו יותר מבוגרים, כשאני רוצה בעצמי למצוא את עצומות נפש, לפעול, להתמודד, לעשות, להתקדם, ללמוד, להצליח בדברים כאלה ואחרים שאני רוצה לעשות, אם זה דבר אמיתי, אם זה דבר שהקדוש ברוך הוא באמת אומר לנו שזה מה שאנחנו צריכים לעשות בתורתו הקדושה, על ידי חכמי ישראל, בדרך התורה, אם זהו הדבר, זאת אומרת שבעצם הנשמה שבקרבנו היא זאת שמעוניינת בזה, כי היא דבוקה לגמרי בהשם, מה שהשם רוצה זה מה שהיא רוצה, זה החיות האמיתית שלה. אז בעצם כשאני שם לב לנשמה ואני מוצא בקרבי, ואני משקיע בזה, צריך להקשיב לנשמה, שימו לב אל הנשמה, צריך לשים לב אליה, לכל הפנימי הזה, שבתוכי, שבאמת אכן בתוכי רוצה את זה, ומתוך המקום הזה אני ניגש לפעול ולעשות וללמוד ולעשות מצוות וכל להתמודד בבניין כזה או אחר, הכל מתוך הקשבה, מתוך שימת לב אל הנשמה, ושאני אני, אני מזהה בתוכי את הנקודת החיות הזאת, ואיתה אני עכשיו פועל ועושה, כל החיים שלי נראים אחרת. כי ההתמודדות שלי זה כבר לא משהו שבעצם אני רוצה ככה, אבל מה, השם אמר לי משהו אחר, אז אני בעצם עושה משהו שהשם, שבעצם רוצים, אני נדרש כאילו כביכול לעשות משהו שרק חונק אותי ורק מגביל אותי ורק גורם לי שאני, וגורם לי לעשות מה שאני לא רוצה. אבל אם אני שם לב לנשמה, ואני מבין שבעומק הפנימי שבתוכי יש בי את הרצון הזה לעשות את זה, וזה שעכשיו כרגע אני מזהה בתוכי איזשהו רצון של לעשות ככה וככה, זה לא הרצון האמיתי שלי. זה החיים המדומים, זה החלק החיצוני שהוא לא משקף את נקודת החיות האמיתית שלי. אז אם אני כן שם לב לנשמה, ואני פועל מתוך המציאות הזאת, אז אני רוצה. אז זה לא משהו שכאילו מכריחים אותי, וקופים אותי, או שאני עושה אותם, או אני עושה דברים, כי מה יגידו עליי, ומה יאמרו, וכל מיני סיבות חיצוניות, ואם זה משתלם, ולא, כל מיני, הכל, חי בחיצוניות, או חי בנקפייתיות, או חי במשהו שמנותק בעצם מעצמי. אפשר לקיים את המצוות בחוסר חיות גמור. ואפשר אפילו ללמוד דברים, אפשר ללמוד אפילו דברים שקשורים לפנימיות בתורה, והכל באמת יהיה בחיצוניות, בדברים שלא מחוברים לנשמה הפנימית. אבל אם אדם לומד להפעיל, להקשיב, לשים לב לנשמה שבקרבו, לחיות הזאת שיש בתוכו, שקיימת בתוכו, ולשים לב למקום הזה שזה מה שאני רוצה. אני לא רוצה, אני לא רוצה את ההבלים האלה, את החיצוניות הזאת, את התאוות השקריות, את הכבוד הנמוך הזה שהוא חסר ערך וחסר משמעות, את כל מיני שקרים שקיימים וסובבים את האדם מכל הכיוונים. לא רוצה את זה, אני רוצה
את מה שהנשמה שלי רוצה. יש בי נשמה, וזה מה שהיא רוצה, היא רוצה את רצון השם. כשאדם לומד לזהות את זה, לומד לשים לב לנשמה, לשים לב לנקודת החיות הזאת, ומתוך המקום הזה לפעול ולעשות, הוא פועל בחיים אמיתיים. זה החיים, זה החיים. וזאת התשובה בעומק לנבל ההוא. הנבל זה מי שהמית את הנקודת החיות הזאת. ואני מעמיד מולו את המציאות של החיים שלי. ובזה אני יכול לגבור עליו. כי כשאדם עומד מול זה, מול השיטה הזאת של הנבל, והוא מגיע עם החיות שלו, אז חי מנצח את המת. גם היום, בתרבות שסובבת אותנו, אפשר לראות את זה בעליל, בצורה מאוד מובהקת, מה שפעם אולי היה פחות אפשר לראות. היום אנשים, לצערנו הרב, נמשכים כל כך, התרבות היום ברובה, ברובה, הגדול, המכריע, היא מציעה לאדם כל כך, כל כך זולות, כל כך רדידות, כל כך נמיכות. יש רייטינג עצום לכל מיני תוכניות נמוכות כל כך, שעוסקות בצדדים הכי נמוכים, בדברים של, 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 של ממש אפסיים. אנחנו עומדים מול הדבר הזה, מול תרבות שכל כך משדרת את הרקנות, את הנמיכות, את התאוות הכי גסות, את הגופניות הכי גסה, וכביכול כל הדבר הזה אמור להציג, לתת את החיות, את כביכול. איזה חיות זאת? זאת לא חיות, זה בדיוק הפוך. זה הנבלות, זה הסוג של הנבל, סוג של האמיתות הזאת שבעצם המתת נקודת החיים האמיתית. ואל מול התרבות הנמוכה הזאת, אנחנו צריכים להעמיד את החיות הזאת של הנשמה. לחנך, קודם כל את עצמנו, אחר כך את תלמידינו ואת ילדינו, להיות כל הזמן קשובים לנשמה. שימו לב אל הנשמה, לשים לב אל הנשמה. יש נשמה אלוקית, יש לנו חיות. מה בכלל, איך אפשר בכלל להשוות בין החיים שבתוכנו לבין כל הרדידות הנמוכה הזו שנמצאת מולנו? זה בכלל לא על אותו מישור. זה ממש כמו אדם ובהמה. זה פער שבכלל לא מתגשר בין הרמה הזאת לבין הרמה הזאת. כששמים לב למקום הזה, נותנו ביטוי, פועלים מתוכו, מחנכים את עצמנו ואת תלמידינו, לחיות את עבודת השם, את כל מה שעושים, את הלימוד תורה, את המצוות, את המעשים הטובים, הכל מתוך נקודת החיבור לנשמה, מתוך ששמים לב אל הנשמה, ומתוכה פועלים ומתוכה עושים. לא סתם עושים. עושים ועושים ועושים ולומדים ופועלים, אבל הכל במנותק. כי גם זה, כי גם העשיית יכולה גם כן נמוכה. היא גם יכולה מנותקת מנקודת החיות. קודם כל מעלים על נס את נקודת החיות הנשמתית. ואותה, ממנה פועלים, ממנה עושים, ממנה לומדים, ממנה פועלים בעולמו של הקדוש ברוך הוא. כשעומדת החיות הזאת, כשעומדת אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, את החיים כולכם היום, את המציאות העצומה הזאת, היא זאת שיכולה לגבור על המציאות של הנבל. נבל כאדם וגם נבל כתרבות, כאיזו אמירה כללית שאין אלוהים. וכשאנחנו, באמת, ככל שאנחנו יותר נבנה את עצמנו ונחנך את עצמנו ונתעצם יותר ויותר בנקודת ההקשבה והכיבוד, שאנחנו מכבדים את המקום הפנימי הזה של הנשמה שבקרבנו, שאנחנו מכירים בכך שיש דבר כזה, יש לנו חיות בקרבנו, כי קדוש בקרבך, יש לנו את הנשמה הקדושה שבקרבנו. אנחנו מתוכה שמים לב אליה, מכבדים אותה, ומתוך כך רוצים לממש את מה שהיא בעצם היא רוצה, שהיא רוצה טוב, היא רוצה מצוות, היא רוצה תורה, היא רוצה קדושה, אז מתוך כך יהיה לנו אפשרות, בעזרת השם ובחסדו, להתגבר על כל הקמים עלינו, על תורתנו, על הקדושה שבנו, על כל התרבות הכל כך נמוכה שכל כך, כל כך שוטפת אותנו, לגבור עליה חיים מול מוות, ודאי שמי שמנצח זה בעזרת השם החיים.